עשויים של טליתות מדגם אימפלה, שזה בד מיוחד במינו, שלא שגרתי, לא כמו הכתיפה, משהו מיוחד מאוד שאפשר להעביר לכם את זה רק בצורה של וידאו חי. אז אם אנחנו נקריב את זה למצלמה, אתם תראו את הבד, זה אחד מהדגמים של אימפלה. שיר למעלות, אשא עיניי אל הערים. הבד הזה הוא עשוי בגימור, בגימור יפה מאוד, מיוחד. אני עכשיו מקשקש על הבד הזה. תקריב את זה, תראה שזה לא קוסמות. תראה את... כן? עכשיו אנחנו ניקח מגבון פשוט של תינוקים, ותראו איך שאני מוריד את זה. כל לכלוך יורד, כל קטם יורד. ממש ככה. אפשר לזרוק את הכיסוי הזה למכונת כביסה, הרתחה, לא הרתחה, איך שאתם רוצים, כיף לגוע בו, נעים למגע, ושווה את המחיר. שיר למעלות, אשא עיניי.